כשההורים שלי הקימו את קיבוץ גנוסר, עוד לא פרצה המדינה, זה היה ב-37, ואנחנו היינו יישוב ספר בדיוק כמו היישוב הזה, והמוסדות, הסוכנות וזה מאוד כעסה עלינו שהגענו לשם, ואיך אנחנו מעזים כאילו לכבוש את הקרקע. בדיוק מה שאתם עושים פה היום, ככה ההורים שלי עשו. היום זה בקו הירוק, אנחנו בתוך המדינה, ואנחנו בזה וזה וזה, וכאילו אנחנו היום בסדר ואתם לא בסדר. אני אומר, מה שאתם עושים, זה מה ככה התחילה המדינה. בזה שאנשים פרצו את הגבולות ואמרו, זה שלנו, ובזכות זה שהם נמצאים פה במקום הזה, בזכות זה זה יהיה שלנו. זה, ואני מאוד מאוד סומך את ידי ומאוד מכבד ואוהב אתכם, ואני קורא לכם חלוצים, כמו שאנחנו היינו פעם חלוצים. זה הקטע שלי. כל אחד מפה, מהאומנים, יש לו את הראייה שלו. מעבר לזה שאני תומך בערבים, ואנחנו עושים פיסולים ביחד, וכל הדברים האלה, וזה כאן אנחנו חושבים שאנחנו בני אדם, והם בני אדם, וכמה שיותר כדאי לקרב נפש בשלום. מעבר לכל זה, מה שאתם עושים, זה חלוצים, וזה יפה, וזה כל הכבוד.